טוב, אני קודם כל רוצה להגיד שאני מצלמת את עצמי, בגלל זה הקלוזאפ העמוק הזה על הפנים, ותסלחו לי אם אני בבוקר קצת עם שיער לא מסודר. אז ככה, אמא יקרה שלי ויפה שלי, בשעה טובה את הגעת לגיל פרישה, אחרי שנים רבות של עמל ויגיעה. אני מאחלת לך הנאה מלאה מהשנים שתבואנה עלייך לטובה, ומאחלת שתדעי לנצלם ושתהני מכל רגע. כל החיים אנו עסוקים בעבודה ובדאגות היום-יום, ושוכחים לעתים לעצור וליהנות מהחיים ומהדברים היפים שיצר עבורנו אלוהים. לפני כמה זמן ראיתי איזושהי תוכנית בטלוויזיה שהציגה נתונים סטטיסטיים על האדם שהוא עובד בממוצע 18 שנים מחייו. 18 שנים, את קולטת? את ה-18 שלך את מילאת בכבוד ובירייה, ועכשיו נותר לך להתפנות לשנים הנותרות, שבהם תהני מהילדים, מהנכדים, מזוגיות טובה עם אבא, והכי חשוב, מהחיים. אני מאחלת לך למצוא את דרכך האישית לאושר וסיפוק, ושכולה תלווה רק בריאות. אוהבת אותך מאוד. בהזדמנות הזאת אני רוצה גם למסור את אהבתו של קוסטה, וגם הוא מוסר לך יחד איתי דרישת חמה ודרך צלחה. אוהבים אותך מאוד מאוד מאוד.